הנה זה מוכן, אוקיי, לכלבים הכי טעים בהיסטוריה, ואתה שום פי הולך להיות המאושר בכלבים. אני רק אוסיף קצת מלח. איזהו. אתה הולך להולות לי כל הקיים שלך על המנה הזאת. זה הולך לפתוח לי כפעמים וכבעיות חדשות של שמחת כלבים. נו, תוקל. תיתם. תריח לפחות תלקק. אני לא מאמינה. כל הכישרון והלב שלי אני שמתי במנה הזאת. אם לא אוהבים את האוכל שלי, מה אני שווה בעצם? מי אני בכלל? אני כל כך מבין אותך, קלאודיה. אם אני לרופא שיניים, אז מה אני שווה? מי אני בכלל? לא קטע, חצוף. מה אתה גונב את המשבר הקיומי שלי? גונב? אני במשבר קיומי כבר שבוע. שומפי? שומפי, אתה פה? יש פה מישהו? אני לא מאמינה, הוא כבר חזר. נו, איך הלך? הצלחתם לגרום לו לאכול? אני מצטערת. לא משנה מה אני הקנתי לשומפי, הוא לא הסכים לאכול, הוא רק הלל. כנראה שאני לא מוכשרת כמו שחשבתי שאני. קלאודיה, אל תהיי כל כך קשה עם עצמך, זה לא אשמתך. מה אתה אומר, פלאק? זה צ'ומפי, יש לו חור בשן. חור בשן? מה? כן, מה, לא הבנתם את זה עד עכשיו? למה לא אמרת כלום, פלאק? הייתי במשבר קיומי. רגע, אתה יכול לעזור לכלב שלי? אני אשלם אקסטרה. בטח שהוא יכול לעזור, נכון, דוקטור פלאק? אתם צריכים אותי? מישהו שוב צריך אותי? בדוק שניק.